אמש נעצר והובא לחקירה, אלוף משנה רמי מתן, גיבור ישראל הזכור מן הקרב בחווה הסינית. החשד שהוטח בו, גרפיטי נגד צהל על קיר בסיס הקריה. שלום רמי מתן ושלום לעורך הדין גונן בן יצחק, המייצג אותו. שלום רבותיי. שלום. טוב, רמי, איך אתה עם גרפיטי בימים אלה? ממש נהדר. אני גרפיטי מזעזע. מי שכתב אותו צריך לשפוט אותו. גרפיטי איום ונורא, אבל מה הקשר ביני לבין הגרפיטי, אני לא יודע. אז אתה היית, מה שנקרא, היית בחדר אצל השוטרים שגררו אותך מן המיטה ולקחו אותך לחקירה מאוד חשובה. מה אמרו לך? איך הדביקו את זה לך? הם הגיעו הביתה ועשו חיפוש בבית, הם חיפשו דברים שלא אמרו לנו מה הם, והם אמרו שאני חשוד בהשחטת מקרקעין והסבת נזק או חבלה במזיד, משהו כזה. לא אמרו לי מה הם מחפשים. וכשהגעתי בסוף לתחנה, אז הסתבר שהפשע הגדול שבו אני מואשם או פה אני חשוד, זה אותו גרפיטי צהל ארגון טרור. לקח לי 5 דקות להסביר להם מי זה צהל בשבילי, מה אני בשביל צהל, מה עשיתי בשביל צהל, מה צהל עשה בשבילי, שצהל זה הבית שלי, ושהם השתגעו לגמרי, שהם איבדו את הכיוון, וזה בטח לא אני. ואז הוא הראה לי סרטון, ובסרטון רואים מישהו שכאילו מצייר ככה, לא רואים את הפרצוף שלו, לא רואים מה הוא מצייר, ואחרי זה רואים דמות מתקרבת לכיוון המצלמה, והדמות אולי דומה לדמות שלי. עכשיו, okay. מפה, להגיד שאני עשיתי, אני גונן צוחק, כשאני עשיתי את זה, זה אבסורד לחלוטין. עכשיו, למה אני אומר את זה? הרי אני במאגר שלהם, אני מפגין כבר הרבה מאוד שנים, ואני מוכר על ידי המשטרה כאנרכיסט ידוע, אז לקחו את התמונה שלי מאלפי הפגנות, לקחו את התמונה של פה, עשו אחד ועוד אחד. עכשיו, הם לא בדקו את מי הם עוצרים. הם לא בדקו שאני לא בדיוק האדם שיכתוב גרפיטי כזה. הם ישר עצרו. הם הבינו את הטעות די בהתחלה, אבל הם עשו את הדבר הזה. כן. ואני אומר בגדול, מעבר לשטות שלהם, שזה מעצר פוליטי. זה לא סתם טעות של משטרה שטעתה בזיהוי. אבל שחררו אותך, ובין היתר זה בגלל גונן. גונן, מילה אחת שלך. עזוב, הכל נשמע מאוד מגוחך בסיפור הזה. ובכל זאת, אתה כבר נתקלת ופגשת ופגשת במיליון ואחד מקרים כאלה של אנשים ששחררת מן המעצר. עד כמה זה היה מטורלל יותר, האירוע הזה? האירוע הזה הוא מטורלל מהרבה מאוד בחינות, ואני חייב להגיד, בדרך כלל כשאני מגיע לשחרר עצורים ובקונטקסט של המחאה, אז אני בא גם קצת, אתה יודע, קצת טעון בעצמי מהסיטואציה. אבל פה, במקרה הזה, כשאמרו לי בכלל במה הוא לצורך העניין חשוד, אני פשוט התפוצצתי מצחוק, ואמרתי לקצין המאוד נחמד, שאני מאוד מעריך במשטרת לב תל אביב, אמרתי לו, תקשיב, אתם לא בכיוון, זה לא, פשוט תפסתם את הבן אדם, הלא נכון, זה לא יכול להיות. את יודע, טילה, אני גדלתי בבית של אבא שגם היה קצין בכיר, שגם לחם בסיני, ומבחינתי שיגידו על רמי מתן שכתב דבר כזה, וכמו שיגידו שאבא שלי הלך לקריה וכתב דבר כזה, זה פשוט לא יכול להיות. אז אני אומר, דבר אחד זו שהייתה פה טעות של המשטרה, אבל דבר אחר זה גם הסיטואציה הזו שהמשטרה השקיעה באמת הרבה מאוד משאבים, 3 בלשים שמגיעים בתחנת המשטרה ומסיעים אותו מנטף לתל אביב, ויש שופט שחתם על צו חיפוש למשהו שהם חיפשו שם, כל זה על מה? על גרפיטי? אז תשמע, אני מאוד לא אוהב את הגרפיטי. ואני, כמו רמי, כילד גדלתי בבסיסים צבאיים, אז בשבילי גם, צהל היה ועודו הבית והמשפחה. אבל בסדר, אז מישהו כתב איזה משהו מטורלל על הקיר של הקירה. So what? על זה משקיעים את האנרגיה הזאת? כן, טוב, תראו קטע חמוד, אנחנו נראה אותו, ואז נמשיך לדבר. הנה. היי, קוראים לי אדם מתן, אני הבן של רמי מתן, גיבור ישראל מיום כיפור, הולך עכשיו לנסות לשחרר אותו ממעצר. הגיעו עכשיו לבית של אבא ואמא שלי, שוטרים הפכו להם את הבית, חיטטו להם בלבנים, בדברים הכי אישיים, בסוף עצרו את אבא שלי, גיבור ישראל מיום כיפור, באשמת שווא שהוא ריסס גרפיטי נגד הצבא בקריה.
אני לא יודע מי השתגע שם. אבא שלי מעדיף שטיפול לו יד לפני שהוא ירסס גרפיטי נגד הצבא, ואני לא יודע באיזה משטרה בעולם לוקחים יהודי בן 73 חולה בלילה למעצר באשמת שווא של גרפיטי. מה, הוא חמאסניק שלוקחים אותו בלילה למעצר? רמי, זה הבן שלך החמוד. כן, הבן שלי גמר כמעט 4 חודשים מילואים בעזה כמ"פ טנקים בחטיבת הראל. הוא היה בדרך מצאלים לקראת סיכומים ולקראת, אתה יודע, החזרת הטנקים והכל. הוא שמע את האירוע הזה. ואתה רואה שהוא כועס. אתה רואה שהוא זועם על הטמטום הזה, על העוול הזה. מה אתם עושים? מה אתם עושים? מה זה, איש חמאס? כך הוא אמר בסרטון. מה זה? אתם השתגעתם לגמרי? אני לא רוצה להשתמש בביטויים שהוא אמר, אתם השתגעתם לגמרי, איפה האיזון שלכם, איפה השכל שלכם? אתם עוצרים את אבא שלי, אלוף משנה במילואים, לחם ביום כיפור, מה זה הדבר הזה? ראית את הזעם של הבן בתוך הסרטון הזה? אני רק יכול להצדיע לו ולהעריך אותו, כמו שאני מעריך אותו תמיד, ואת כל הילדים שלנו, על הדבר הזה, אבל זה סרטון חזק מאוד, מאוד חזק. כן, טוב, סיכום דברים, חברים, בכל זאת, אנחנו... אני מקווה אחרי האירוע הזה, גונן, קודם כל אני מניח למי שזה לא ימנע ממך להמשיך להפגין ולהיות אנרכיסט, נוראי שכמוך. נהפוך, אני לא אנרכיסט, נהפוך הוא. כל אירוע כזה נותן יותר עוצמות, יותר דלק, יותר אנשים, אנחנו נמשיך להפגין עד שנעיף את הממשלה הזאת מהשלטון, נקודה, הנה, חולצה שלי כתוב, הדחה עכשיו. ואתה, גונן, אתה נערך לעוד מעצרים יותר ויותר, אתה חושב שאנחנו במין מסלול חלקלק כזה של יותר מעצרים הזויים? אנחנו שומעים יותר ויותר דיבורים על משטרת בן גביר. אני חושב שהמשטרה נפלה שדודה בפני בן גביר. אני שמעתי רעיון לפני כמה ימים עם השר עמיחי אליהו, שלרגע החליק בלשונו ודיבר על איך בן גביר שינה את המשטרה, ואחרי זה ככה... נזהר מלהמשיך בכיוון הזה, ואנחנו רואים מה קורה בשטח, ואני חושש שכרגע המשטרה הלכה לכיוון מאוד מאוד לא נכון, ואני מקווה שבסוף אפשר יהיה לתקן את הדבר הזה, כי גם המשטרה היא גוף מאוד מאוד חשוב, ושאנחנו בסופו של דבר צריכים אותו כגוף חזק וממלכתי. רבותיי, תודה רבה לכם, ושימו על עצמכם, רמי, אני מצפה כן. ממך להופיע ברחובות כבר היום. להתראות. תודה לכולם. להתראות. לפני סיום, נזכיר לכם להוריד את האפליקציה שלנו דמוקרטיבית. תודה רבה לצופות ולצופים. תודה מיוחדת לשותפות ולשותפים שלנו. בלעדיכם, אנחנו לא פה. אז תמשיכו לתרום. זכותכם, בזכותכם אנחנו נמשיך לשדר ולהביא את האמת. שיהיו לכולנו ימים טובים ושקטים, בתקווה לכך שהחטופות והחטופים שלנו, הלוחמים והלוחמות שלנו, ישובו הביתה במהרה, בשלום, שלמים ובריאים. אמן עכשיו. להתראות בדמוקרטיבית.